היה לי אף גדול, צוואר ארוך הזה שטוח, גוש שיער שחור ואפס ביטחון. בכל ארוחה אמרתי לא לכל כינוח, בכיתה עניין אותי רק השעון. הבנים משכו לי בעצמות ולא בקטע טוב, לרוב הגעתי בול בזמן הלא נכון. לא היו לי חברות, דיברתי עם הרוח, לא אחת שמתגמנת בעיתון. הם דפקו לי את הראש עם אידיאל היופי, וואלה יופי, מה עם אופי, אין לזה מקום. אז ניסיתי לחכות, עשיתי פייס וקופי, פייס וקופי, לא הלך, ניגנתי קצת במקום עוד יום.